ספר במדבר, שאותו אנחנו מתחילים השבוע, נקרא על ידי חז"ל גם חומש הפקודים. הסיבה העיקרית לשם הספר הזה, זה באמת אותו מפקד שמופיע בפרשת במדבר, וגם מפקד שמופיע בפרשת פנחס, ובשני המקרים מדובר על מפקד שהמטרה שלו הכנות לקראת הכניסה לארץ. המפקד של תחילת ספר במדבר נעשה באחד לחודש השני בשנה השנית, ולכאורה אפשר לחשוב שזה המון שנים לפני הכניסה לארץ, הרי הם ייכנסו רק בשנה ה-40, אבל כדאי לזכור שזאת לא הייתה התוכנית המקורית. בני ישראל אמורים היו להיכנס לארץ בשנה השנייה, אז המפקד הזה היה מפקד שהוא רגע לפני שיוצאים לדרך, רגע לפני שהולכים להילחם, כדי לארגן את העם ביחידות המתאימות למסע, לחנייה, וכפי הנראה גם למלחמה. המפקד של פרשת פנחס הוא בעצם מפקד של בדיעבד. מאחר שחלף דור, ועומדים להיכנס לארץ עוד פעם, אבל הפעם עומדים להיכנס לארץ בשנה ה-40, צריך לפקוד מחדש את העם. כשאנחנו מביטים על המפקד שמופיע בתחילת הפרשה שלנו, בתחילת ספר במדבר, אנחנו עשויים להבחין בדבר מפתיע. הקדוש ברוך הוא פונה למשה ומצווה אותו לפקוד את העם, וממנה אנשים שיעמדו איתו על המפקד, אני קורא בפרק א' פסוק ה', ואלה שמות האנשים אשר יעמדו איתכם: לראובן, אליצור בן שדעור, לשמעון, ליהודה, ליששכר, אני קורא רק את שמות השבטים, לזבולון, לבני יוסף, לאפרים, למנשה, לבנימין, לדן, לאשר, לגד, לנפתלי. הדבר שאפשר להבחין בו, כשבודקים את הדברים כך ברזולוציה גבוהה במבט חד, היא ששבט לוי לא נמצא ברשימה הזאת. זה דבר מוזר מאוד. למה לא פוקדים את שבט לוי? שבט לוי איננו חלק מעם ישראל? עכשיו, אם סופרים באצבעות את מספר השבטים, מגיעים ל-12. באמת, יש פה 12 שבטים, אבל בלי שבט לוי. איך זה יכול להיות? אז זה מאוד פשוט. כשלוי נמצא, אז סופרים את שבט יוסף כשבט אחד. כשלוי לא נמצא, אז סופרים את אפרים כשבט אחד ואת מנשה כשבט אחד. אז הנה יש לנו פה 12 שבטים שנפקדים, אבל שבט לוי לא נמצא איתם. מי שלא הבחין בזה במבט ראשון, מבחין בזה בהמשך הפרק. כאשר אחרי שגומרים לפקוד את כל השבטים, בפרק א' פסוק ממחת, פונה הקדוש ברוך הוא למשה ואומר, וידבר אדוני אל משה לאמור, אך את מטה לוי לא תפקוד, ואת ראשם לא תישא בתוך בני ישראל. הדברים האלה כמובן עומדים בזיקה למה שנאמר בתחילת הפרשה. שאו את ראש כל עדת בני ישראל, ועכשיו אומרים שאת שבט לוי, את ראשם לא תישא. לא תפקוד את ראשם ולא תישא אותם בתוך בני ישראל, אלא מה כן? ואתה הפקד את הלוויים על משכן העדות ועל כל כליו ועל כל אשר לו, המה יישאו את המשכן ואת כל כליו. מעניין. אל תפקוד אותם, אלא הפקד אותם על המשכן. ואת ראשם לא תישא, אבל הם יישאו את המשכן. כלומר, יש פה איזה קשר מעניין שנוצר בין אי הפקידה של הלוויים לבין התפקיד שלהם במשכן. הם לא נפקדים כי הם מופקדים, הם לא, ראשם לא נישא, כי הם צריכים לשאת את המשכן. כשחושבים על זה רגע, זה לא כל כך מפתיע. לא, אנחנו את תפקידם של הלוויים ומעמדם מכירים מתחילת ענייני המשכן, בוודאי מתרומה, תצווה, כתיסה, וכפקודי כל ספר ויקרא שהלוויים נזכרים בו. אוקיי, זה העניין, שכשאנחנו עוברים על הספרים האלה, אנחנו מגלים שהלוויים לא ממש נזכרים שם בכלל. אין לוויים בציוויי המשכן. הלוויים לא מופיעים בויקל ופקודי, הם לא מופיעים בתרומה ותצווה, הם לא מופיעים בציוויי המשכן, הם כן נזכרים בהערות כוכבית בודדות פה ושם. למשל בפרשת פקודי, כן נזכרת המילה לוי, כן? אבל אנחנו לא לגמרי יודעים
מה אמורים להבין לגבי הלוויים האלה, מה התפקיד שלהם. בפרשות, בהר בחוקותיי של ספר ויקרא, כן נזכרים הלוויים, אבל לא בפרשות שעוסקות במשכן, לאורך כל הספר. אז בעצם, אם היינו קוראים את התורה על פי הסדר, אם לא היינו יודעים מראש את מה שספר במדבר עומד לספר לנו, היינו עומדים בתמיהה גדולה. כשהיינו קוראים ששבט לוי לא מופיע בתחילת הפרשה במפקד, היינו תמהים, למה הוא לא מופיע? במה שונה שבט לוי מכל שאר השבטים? וכשהיינו מגיעים לסוף הספר לסוף הפרק, ושומעים שלא פוקדים אותם, מכיוון שהם מופקדים על מלאכת המשכן, היינו מופתעים מאוד. כי ככל שאנחנו יודעים עד עכשיו, מבחינת הציוויים שמשה מקבל, מי שמופקדים על מלאכת המשכן הם הכהנים. הלוויים אמנם נזכרים מעט מאוד בשמות ובויקרא, אבל הם מהווים, או הם החידוש הגדול של ספר במדבר. מה הם בדיוק אמורים לעשות שם? הם מופקדים על המשכן ועל כל כליו, הם היסעו את המשכן ואת כל כליו, והם ישרתוהו, וסביב למשכן יחנו. ובנסוע המשכן יורידו אותו הלוויים, ובחנות המשכן יקימו אותו הלוויים. והזר הקרב יומת. וחנו בני ישראל איש על מחנהו ואיש על דגלו לצבאותם, והלוויים יחנו סביב למשכן העדות. ולא יהיה קצף על עדת בני ישראל. ושמרו הלוויים את משמרת משכן העדות. הלוויים מקבלים תפקיד בחנייה, תפקיד בנסיעה, ואיזשהו תפקיד כללי שבמונחים הלכתיים יותר, אנחנו נכנה אותו תפקיד של שוערים או שומרים, אם תרצו. הם צריכים לפרק את המשכן כשנוסעים, לשאת אותו איתם, הם צריכים להרכיב את המשכן כשחונים, והם צריכים לחנות מסביב. למה הם צריכים לחנות מסביב? אומרת לנו הפרשה במפורש, והלוויים יחנו סביב למשכן העדות, ולא יהיה קצף על עדת בני ישראל. הם צריכים לחנות כדי שלא יהיה קצף על עדת בני ישראל. אבל למה בעצם שיהיה קצף על עדת בני ישראל, אם הלוויים לא יחנו? אז אפשר לחשוב שהדבר הזה קשור לסכנות שגלומות בקדושה. הקדושה, שכל כך הרבה אנשים כמהים אליה ומשתוקקים אליה ומזנקים לעברה מראשי צוקים בלי זהירות מספקת, לפחות כפי שהיא מתוארת בתנ״ך, היא דבר מסוכן. האלוהות היא דבר מסוכן. הקרבה אליו הוא דבר מסוכן, ולא כל אדם יכול לעשות את זה. אפילו לא כל לוי יכול לעשות את זה. אנחנו שומעים בהמשך הפרשה תיאור מאוד משונה במבט ראשון של אזהרה לכהנים שמלמד אותנו על הסכנות שיש בקדושה. אנחנו קוראים בספר במדבר פרק ד', כאשר בתחילת הפרק מצווים בני קהת על עבודה של נשיאת כלי הקודש. ואחרי שמפרקים ומפרטים את התפקיד המדויק שלהם בנשיאת כלי הקודש, מופיע דיבור אלוהי שהוא לא פחות ממדהים. אני קורא בפסוק י' ז', פרק ד', פסוק י' ז'. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון למור. אל תחריטו את שבט משפחות הקהתי מתוך הלוויים. וזאת עשו להם וחיו ולא ימותו בגישתם אל קודש הקודשים. אהרון ובניו יבואו ושמו אותם איש איש על עבודתו ואל מסעו, ולא יבואו לראות כבלע את הקודש ומתו. אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר מה אמור להיות התפקיד של בני קהת, הוא פונה לאהרון כמעט בתחינה ואומר, אל תחריטו את שבט משפחות הקהתים מתוך הלוויים. בבקשה ממך, תימנע מהשמדת לוויים מיותרת. מה זאת אומרת?
איך אהרון יכול להחריט או לא להחריט? אז הנה התשובה. אם אהרון ובניו הכהנים לא יבואו לפניהם, ולא ידאגו לשים אותם בדיוק איש על, על עבודתו ואל מסעו, ולא יחסו את כלי הקודש באמצעות הפרוחות והמסכים, מה שיקרה זה שהם יראו את הקודש וימותו. למה זה קורה? אז אני לא רוצה לגלוש רחוק מדי או עמוק מדי אל תוך הפילוסופיה או תורת הסוד שאולי גלומה בעולם המקרא, אבל אני אנסה להציע דבר שיש לו ראיות פשוטות רבות. מפגש עם האלוהים עצמו הוא דבר מסוכן. בני ישראל, כאשר הקדוש ברוך הוא מדבר אליהם, פונים אל משה ומתחננים לא לשמוע עוד את כל השם. והחשש שלהם, שאם הם ישמעו, הם ימותו. זה מופיע גם בתיאור של מתן תורה בשמות, גם בתיאור של מתן תורה בספר דברים. נזכר במנוח ואשתו. מנוח, כאשר הוא מבין שמישהו ראה הוא מלאך אלוהים, הוא נזעק באימה ואומר, מות נמות, כי אלוהים ראינו. לראות אלוהים הוא דבר שיכול לגרום למוות. לא רק לאנשים כמו מנוח, אלא אפילו לאנשים כמו משה רבנו. בואו נזכר מה אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לפני המעמד השני בהר סיני. כי לא יראני האדם וחי. אתה לא מסוגל לראות את האלוהים, אפילו אתה עצמך, ולהיוותר בחיים. הבנה של הדבר הזה, הבנה של הסכנות הגדולות שיש בקודש, הופכת כמה מהסיפורים התמוהים בהמשך התנ"ך למובנים יותר. למשל, הסיפור של מסעו של ארון השם בארץ פלישתים, כמו שהוא מופיע בשמואל א', פרקים ד', ה', ו', כן, החל במלחמה, דרך המסע לארץ פלישתים, וכלה בחזרה אל ישראל. ארון השם שם גורם למכות קשות ונוראיות. על מכות לפלישתים לא נכביר הרבה, רק נציין שמעיר לעיר שארון השם עובר בה, הפלישתים מוקים וניגפים מאוד. הפלישתים רואים את זה ומבינים שידו של השם הייתה בהם, והם מחליטים להשיב את ארון השם אל ישראל. אבל הם לא בטוחים אם זה יד השם או לא. אז הם עושים איזשהו ניסיון. הם שמים את הארון על הגלה, הם לוקחים פרות מניקות, קושרים את בניהם אחריהם, והארון עולה דוח באמת אל שטח ישראל. והנה אני קורא בשמואל א', פרק ו', מפסוק י"ב באמצע נאמר. וסרני פלישתים הולכים אחריהם, אחרי העגלה עם הפרות והארון, עד גבול בית שמש. ובית שמש קוצרים כציר חיטים בעמק וישאו את עיניהם, ויראו את הארון וישמחו לראות. הם רואים את ארון השם חוזר מארץ פלישתים, לבד. וכולם מתמלאים שמחה. והעגלה באה אל שדה יהושע בית השמשי, ותעמוד שם. ושם אבן גדולה, כלומר העגלה חונה בדיוק ליד אבן גדולה, שזה מתאים לאיזושהי מלאכה של עבודה ופולחן. ויבקעו את עצי העגלה ואת הפרות העלו עולה לאדוני, בבחינת הפרות עשו שלהם, הפרות יכולות ללכת. והלוויים הורידו את ארון אדוני ואת הארגז אשר איתו, אשר בוכלי הזהב, וישימו אל האבן הגדולה, ואנשי בית שמש העלו עולות ויזבחו זבחים ביום ההוא לאדוני. וחמישה סרני פלישתים ראו וישובו עקרון ביום ההוא. הנה נפלא, ארון השם יקם בפלישתים, הוא מגיע לישראל שמחה וצהלה גדולה, פלישתים רואים את השמחה וחוזרים הביתה. אבל ברגע שהגויים הולכים הביתה, אפשר לפתוח מערכה שנייה. אני מדלג לפסוק י"ט. ויח באנשי בית שמש כי ראו בארון אדוני. ויח בעם 70 איש 50 אלף איש. כלומר, ברי הפלישתים רואים שארון השם מכה בהם, אז הם מחזירים אותו לישראל. כל עד שהפלישתים נמצאים, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לסגור, לטפל גם בישראל, כי זה יקלקל את הרושם לפלישתים, אבל ברגע שהפלישתים הולכים, מכים גם באנשי ישראל. למה? כי ראו בארון אדוני.
ומה הפתרון שלהם? ויתבלו העם כי יכה אדוני בעם מכה גדולה ויאמרו אנשי בית שמש מי יוכל לעמוד לפני אדוני אלוהים הקדוש הזה? ואל מי יעלה מעלינו? וישלחו מלאכים אל יושבי קריית יערים למור השיבו פלישתים את ארון אדוני רדו העלו אותו עליכם. ויבואו אנשי קריית יערים ויעלו את ארון אדוני והביאו אותו אל בית אבינדב בגבעה ואת אלעזר בנו קידשו לשמור את ארון אדוני. כלומר החשיפה של ארון השם לעם גרמה למוות נורא לאלה שסביבו. סיפור נוסף, המשך עלילות הארון, אם תרצו, כאשר דוד מבקש להעלות את ארון השם לירושלים, והוא לוקח אותו מקריית יערים. וגם שם כל העם הולכים בשמחה, וגם שם הארון עולה כאשר הוא רוכב על עגלה, ואני קורא בשמואל ב', פרק ו', פסוק, נאמר, מפסוק א', מתחילתו, ויוסף דוד, את כל בחור בישראל, 30 א', ויקום וילך דוד וכל העם אשר איתו בעלי יהודה להעלות משם את ארון האלוהים אשר נקרא שם, שם אדוני צבאות יושב הקירובים עליו. והרכיבו את ארון האלוהים אל הגלה חדשה ויסעו מבית אבינדב אשר בגבעה, והוזה ואחיו בני אבינדב נוהגים את ההגלה החדשה. ויסעוהו מבית אבינדב אשר בגבעה עם ארון האלוהים, ואחיו הולך לפני הארון. ודוד וכל בית ישראל משחקים לפני אדוני בכל עצי בראשים ובכינרות ונבלים וטופים ונענים ובצלצלים ובצלצלים. ויבואו עד גורן נכון וישלח עוזה את אל ארון האלוהים ויוחז בו כי שמטו הבקר. פתאום כנראה שזה טלטלה של העגלה והארון מתחיל ליפול. מה עושה אותו יהודי לכאורה יקר וצדיק? שולח את ידו לאחוז את הארון שלא ייפול. וייחר אף אדוני בעוזה ויקהו שם האלוהים על השל וימות שם עם ארון האלוהים. שליחת היד אל הארון, מת. וזה כל כך מפתיע וכל כך מדהים שהחג של העם נהפך לאבל שאל מול חרון אף אדוני מופיע, זה כמעט בלתי יומן בפסוק הבא, בפסוק ז', וייחר לדוד על אשר פרץ אדוני פרץ בעוזה. הקדוש ברוך הוא כועס ופורץ פרץ בעוזה, דוד כועס שהשם פרץ פרץ בעוזה, ויקרא למקום ההוא פרץ עוזה עד היום הזה. והנה תגובתו של דוד השנייה, וירא דוד את אדוני ביום ההוא ויאמר איך יבוא אליי ארון אדוני. והוא שולח אותו אל מקום אחר ששם אמור להישמר לתקופה מסוימת. עכשיו לא צריך לחפש חטאים לעוזה. יש שמנסים להבין במה בדיוק היה חטאו. אבל אפשר לומר דבר מאוד פשוט, לאור מה שאומר הקדוש ברוך הוא לאהרון בפרשה שלנו, שליחת יד אל הארון היא מסוכנת, בין שכוונתך טובה, בין שכוונתך רעה, מפגש עם האלוהות הוא מסוכן, והיות שבארון השם מונחים הלוחות שהם מכתב אלוהים, מי ששולח את ידו, או לפחות לוחות, זה קצת מסובך, להגיד מי בדיוק כתב אותם. אז נאמר שלפחות לפי חלק מהפסוקים אולי משה כתב, אבל לפי חלק מהם ברור שהלוחות הם מכתב אלוהים. ומכיוון שיש שם רכיב אלוהי, צריך מעגלים של הגנה מפני הקודש, כי הקודש הוא דבר מסוכן. אבל בזה לא ישבנו בעצם על מה שהטריד אותנו. הבנו שהקודש הוא דבר מסוכן ושצריך להסתיר אותו מישראל, אבל למה צריך למנות את הלוויים? ואם כבר תאמרו שהלוויים הם עניין הכרחי למשכן או למקדש, למה הם לא מופיעים יחד עם מינוי הכהנים? כבר בפרשות תרומה תצווה. למה הם מופיעים לראשונה רק כאן בספר במדבר כבעלי תפקיד? אז כדי להבין את זה טוב יותר, אנחנו צריכים להביט בפרק ג' פסוק י' א'. ספר במדבר, פרק ג' פסוק י' א', וידבר אדוני אל משה למור. ואני הנה לקחתי את הלוויים מתוך בני ישראל, תחת כל בכור, פטר רחם מבני ישראל. רגע. הלוויים הם תחליף לבני ישראל. זה משהו שאסור שהוא יהיה קל בעינינו.
בני ישראל אמורים היו להיות משהו, אבל הם מוחלפים בלוויים. וזה לא רק כמליצת לשון, כי באמת בהמשך הפרשה אנחנו נראה פדיעה ממשית באמצעות הלוויים. ממשיך הקדוש ברוך הוא ואומר, והיו לי הלוויים. והיו לי הלוויים. זה ביטוי שאנחנו נחזור אליו בעוד רגע, כי הוא אולי יש בו מפתח לתעלומה. כי לי כל בכור ביום הקוטי, כל בכור בארץ מצרים, הקדשתי לי כל בכור בישראל מאדם עד בהמה, לי יהיו אני. כל הבכורות בישראל היו שייכים להשם, ומשום מה, פתאום בספר, במדבר, הקדוש ברוך אומר, לא, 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 מהיום לא הבכורות, בואו נפדה את הבכורות בלוויים, דבר שמסופר בעריכות רבה בפרשה שלנו, והיו לי הלוויים. למה? היו לא הלוויים. היו לי הלוויים, והיו לי הלוויים. כבר המדרש שומע צלצול בין והיו לי הלוויים לבין סיפור מפורסם אחר, סיפור חטא העגל. בסיפור חטא העגל יורד משה למחנה ורואה שהעם כולו מתהולל לו סביב העגל, ומשה צריך לעצור כאן ועכשיו באופן מיידי את המאומה. איך הוא עושה את זה? ויעמוד, אני קורא בספר שמות, פרק למד ב', פסוק כ"ו, ויעמוד משה בשער המחנה, ויאמר, מי לאדוני אליי? שימו לב, משה לא פונה כאן לקבוצה מבחינת המוצא שלה. כלומר, לא אכפת לו שזה יהיה שבט או שני שבטים או כל מיני אנשים מכל מיני שבטים. מה שמשה צועק הוא, מי לאדוני אליי? כלומר, מי שהוא להשם ולא לעגל או לכל מיני דברים אחרים, מתבקש לבוא אליי. ומה התוצאה? ויאספו אליו כל בני לוי. כל בני לוי, כשהם שומעים את השאלה מי לאדוני, הם אומרים, אנחנו לאדוני. ויאמר להם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שימו איש חרבו על ירחו, עברו ושובו משער לשער לשער במחנה, וירגו איש את אחיו, איש את רעהו, ואיש את קרובו. ויעשו בני לוי כדבר משה, ויפול מן העם ביום ההוא כשלושת אלפי איש. ויאמר משה, מילאו ידיכם היום לאדוני, כי איש בבנו ובאחיו ולתת עליכם היום ברכה. מינוי ידי, מסביר כבר רש"י, פירושו כנראה מינוי לתפקיד. אומר משה, על מה שעשיתם היום, אתם זכאים לתפקיד מאת הקדוש ברוך הוא. עכשיו שימו לב איזה מידה כנגד מידה יש בפרשה שלנו. משה שואל, מי להשם אליי? ובני לוי אומרים, אנחנו להשם. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם להשם? אתם אליי? אז מה יהיה גמולכם? והיו לי הלוויים. אז עכשיו אנחנו מבינים בקלות, למה לא שמענו על תפקיד הלוויים קודם? למה לא שמענו בפרשיות שעוסקות בציוויי המשכן, כמו שיש מינוי לכהנים על מינוי ללוויים? כי מינוי הלוויים הוא לא מינוי מלכתחילה. לא היה צריך במשכן לוויים מלכתחילה. המינוי של הלוויים הוא גמול על מה שהם עשו בחטא העגל, ולהזכירכם, לפי פשט המקראות, חטא העגל בא אחרי ציווי המשכן. אבל המינוי הזה של הלוויים, יש פנים כפולות. זה גם זכות לבני לוי, זכות לבני לוי שהיו להשם, אבל מה מתברר בפרשה שלנו, בפרשת במדבר, שזה גם חובה לבני ישראל. לא, תמחלו לביטוי, המציאו ג'וב מיוחד לבני לוי. התפקיד שבני לוי מקבלים הוא לא תפקיד לגמרי חדש. כי הרי כדי לתת לבני לוי את התפקיד הזה, מה צריך לעשות? צריך לפדות את בכורי ישראל בהם.
כלומר, בני לוי מקבלים תפקיד שבעיקרו של עניין אמור היה להיות שמור לעם כולו. אז זה גם דוחף את בני לוי כלפי מעלה, אבל גם מנמיך את העם למטה. ועכשיו, כשנביט על הפרשה שלנו, על פרשת במדבר, נוכל לשים לב לדבר שאולי קשה ומר. לבני לוי יש תפקיד, והתפקיד הזה, רבותיי, הוא והזר הקרב יומת. עכשיו, כדאי רק לזכור מי זה הזר הזה שצריך להיות מומת. הזר הזה זה אנחנו. כלומר, הלוויים עומדים כחומת הגנה בין המשכן לבין ישראל, והתפקיד שלהם שמי שיעבור את החומות הללו שלא כדין יומת. אם אנחנו היינו רגילים להביט תמיד על המבנה של מחנה ישראל כמעגל של קדושה לפנים ממעגל של קדושה, כלומר מחנה שכינה ומחנה לוויה מסביב ומחנה ישראל, מין בבושקה רוחנית כזאת שהלב הוא הקטן ביותר בשטח והקדוש ביותר במהות, וכך מעגלי הקדושה הולכים ומתרחקים, אז אני רוצה להציע לכם עכשיו מבט אחר, הרבה יותר קשה, הרבה יותר נורא. זה לא רק מעגלים קונצנטרים של קדושה, זה גם משכן באמצע, סביבו חונים הלוויים שהתפקיד שלהם הוא לחצוץ בין הקודש לבין ישראל. למה הלוויים צריכים לעשות את זה? למה צריך לחצוץ בין הקודש לבין ישראל? אז שוב, התשובה צריכה להיות בסיפור ההוא של חטא העגל. כאשר אנחנו קוראים על תוצאות חטא העגל, בשמות, פרק למד ג', אומר השם למשה, לך עלה מזה, אתה והעם אשר העלית מארץ מצרים. אני קצת מדלג. כי לא אעלה בקרבך, כי עם כשעורף אתה, פן אכלך בדרך. אומר השם, קח את העם, לכו לארץ, אני לא עומד לעלות בקרבך. היה ציווי ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוך מחנה ישראל, אי אפשר יותר. כי אם אני אשכון בתוך מחנה ישראל, מה יקרה? אני אשמיד אותם. בני ישראל שומעים את זה ומתקשים לשאת את הבשורה הזאת. פסוק ד', וישמע העם את הדבר הרע הזה ויתבלו ולא שטו איש עדיו עליו. והקדוש ברוך הוא רואה את התגובה הזו של העם והוא כביכול מופתע, ויאמר אדוני אל משה, אמור אל בני ישראל, אתם עם כשעורף, רגע אחד עלה בקרבך וחיליתיך. למה אתם בוכים? תגידו תודה שאני לא עולה בקרבכם. תגידו תודה שביטלתי את העניין הזה של המשכן. תגידו תודה שאין בליבכם נוכחות אלוהית. כי אם אני אעלה בקרבכם, אתם תמותו. אבל העם בכל זאת רוצים. ומשה ממשיך להפציר. ואז, במעמד הזה של מתן לוחות שניים, השם מתגלה למשה ב-13 מידות של רחמים. ומודיע לו שהוא רחום וחנון וסולח. שומע את זה משה וממהר לסנגר על ישראל, אני קורא בשמות, פרק למד ד', פסוק ט', וימהר משה, מיד אחרי אותה התגלות, ויקוד ארץ וישתחו. ויאמר, אם נא מצאתי חן בעיניך, אדוני, ילך נא אדוני בקרבנו. כי עם כשעורף הוא וסלחת לעווננו, לחטאתנו ונחלתנו. אתם רואים איך משה הוא הבן איש הראשון בהיסטוריה? הוא לא חולק על השם. הוא רק על הפרשנות של השם חולק. השם אמר, כי לא אלה בקרבך כי עם כשעורף אתה פן אכלך בדרך. אבל עכשיו, אחרי שהשם אמר למשה שהוא רחום וחנון, אז משה אומר, לא, ילך נא אדוני בקרבנו כי עם כשעורף הוא. ומי כמוך יכול לסלוח לעם כשעורף כל כך. שומע השם את הבקשה הזו של משה, והנה תשובתו. שמות למדלד, פסוק י' ויומר, הנה אנוכי קוראת ברית, נגד כל עמך אעשה נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים.
וראה כל העם אשר אתה בקרבו את מעשה אדוני כי נורא הוא אשר אני עושה עמך. במבט ראשון, כשאנחנו קוראים את הפסוק הזה, נשמע שהקדוש ברוך הוא עונה כן, ואפילו כן גדול, לבקשה של משה. אבל במבט שני אנחנו מתחילים להיות מוטרדים. השם אומר נגד כל עמך אעשה נפלאות. למה הוא לא אומר נגד כל עמי אעשה נפלאות? טוב, אולי זה קטנוני. וראה כל, אבל תקשיבו עכשיו למילים האלה, וראה כל העם אשר אתה, משה, בקרבו את מעשה השם כי נורא הוא. מה ביקש משה? ילך נא אדוני בקרבנו. מה עונה לו השם? וראה כל העם אשר אתה, משה, בקרבו, את מעשה אדוני כי נורא הוא, אשר אני עושה אימך. כלומר, מה קרה בעקבות חטא העגל? בעקבות חטא העגל, השם אמר בהתחלה שהוא לא יעלה בתוך ישראל, ואחרי שהעם הצטערו מאוד, ואחרי שמשה הפציר מאוד, הציע הקדוש ברוך הוא פתרון. ומה הפתרון? הוא ילך בקרב משה, ומשה ילך בקרב העם. משה כאן הוא המייצג, אם תרצו, של שבט לוי כולו. וכך נוצרה אותה תמונה שהיא מצד אחד בבושקה רוחנית, כן? מחנה לוי, שכינה, לוויה ישראל, אבל מצד שני היא חומה בצורה בין ישראל לאביהם שבשמיים. נוצר מעמד חדש, מעמד לוי, וכך ישראל מתרחקים מן המשכן והם חונים סביב מחנה לוי. זה דבר שהוא עצוב מאוד ומצער מאוד וקשה לדמיין איך הייתה אולי נראית התורה לולא כן, אבל כמובן יש לזה גם פן חיובי. והפן החיובי הוא שבסופו של דבר כולנו כאן עדיין חיים למרות כל הצרות הרבות והרעות שעוד ימשיכו השם להכעיס את ישראל, את הקדוש ברוך הוא, מישראל להכעיס את הקדוש ברוך הוא בספר במדבר. אם השם היה שוכן ישירות בתוך מחנה ישראל, בלי תיווך ובלי הגנה, קשה לדמיין מה היה קורה, ואני רק אזכיר שתי פרשות שבוודאי עוד נעסוק בהם בשבועות הבאים, אם הקדוש ברוך הוא יחזק וייתן, וזה מה קורה כאשר בני לוי מפסיקים למלא את התפקיד שלהם, סיפור קורח, שמתחילה מגפה נוראית שצריך לעצור אותה כי אחרת העם יושמד, ומה קורה בחטא בעל פאור כאשר מישהו ניגש אל פתח אוהל מועד עם מדיינית, והקדוש ברוך הוא במקביל משמיד במגפה את העם, וקם אחד מן הלוויים השומרים, כנראה אגב מי שמפקד על משמרת פקודת הקודש, פנחס בן אלעזר, והורג את אחותה, והקדוש ברוך הוא אומר, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, וכו', ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. ומכאן אנחנו לומדים שלפעמים הפשרה הזאת היא המקסימום, ואולי הדבר הטוב ביותר שאפשר להגיע אליו בנסיבות נתונות. כך השם שוכן בתוך מחנה ישראל, אבל באופן כזה שישראל גם רחוקים ממנו מעט, ובזה מוגנים מקרבה יתרה אל הקודש, קרבה שלא כל אדם יכול לשאת אותה.